מתפקדים. אנחנו בוודאי שנעלה את זה לאינטרנט, ואנחנו נסביר לעם ישראל. הנה אתם רואים, זה המספר. כן, זה המספר שלהם, שלא תחשבו שזה, תכף גם תשמעו אותם. כן? כן, תביא לי כבר... רגע. אוקיי. אנחנו מחכים. הם ניתקו את הקשר בינה לבין האחים שלה, ביני לבין הילדים שלי, והם לא עושים כלום בנידון. כן. רגע בדיוק. השעה 8:41. לאיפה את מתקשרת? אני מתקשרת למשרד המשפטים, האגף לסיוע משפטי. איזה לשכה? הלשכה לסיוע משפטי למחוז חיפה. אוקיי, מתי פעם אחרונה שדיברת איתם והם ענו לך והתייחסו אלייך? באיזה תאריך המכתב שאת מחזיקה ביד? לא היה פעם שהם התייחסו אליי. באיזה תאריך המכתב האחרון 22/4/2008. באיזה עניין? בעניין... הם אפילו לא עונים. עוד פעם, תתקשרי אליהם. עוד פעם, תצליחי רק חוזר, רק שנייה. בואי, אנחנו נבדוק היום איך הם... בוקר טוב. שלום. אני... לא תוכלי לחכות כמה שניות, אני חיכיתי שעה. עכשיו, אפשר שנייה? חכי קודם, אני אספר לך מה... רגע, לא, תביא לה מספר תיק. טוב, תקחי מספר תיק. 23 09 12. אני יכולה לקבל בבקשה את העורך דין שלי שתתחיל לטפל כמו שצריך? לא טוב, אני אחליף, אבל תביא לי לדבר איתה קודם, אני רוצה לשמוע את הקול שלה. שיקיים? אני לא מקבלת מזונות, אני לא רואה את האחים שלי, הסבא וסבתא שלי מסיתים אותי מהאחים שלי, ועוד לידי, עוד מולי, עוד מול הפרצוף שלי. אני מדברת עם הדסה? כן. אין בעיה, אני אביא לך את המריצה, אולי תצאי טוב? חכי רגע. פשוט היא בממתינה עכשיו, אז נחכה. אנחנו גם מחכים. עורך דין של סיוע משפטי, נכון? את צריכה לעשות סיוע משפטי. כן. מעבירה לך עוד הפסדר, חכי שנייה. מה עשיתם שנה? שלום. מה שלומך? כן, אשכר. זאת לא השקעה, את שומעת? כן. היא אמרה לי להגיד לך שהיא מחכה למכתב תשובה, היא שלחה לך ב-15. תקשיבי, אני ילדה בת 16, אין לי שום מכתב תשובה, אני לא יודעת מה להגיש, אני לא יודעת איך להגיש, אני הלכתי אליה, הבאתי לה את כל המסמכים שהיא צריכה, מה אתם נראים לי? אתם משחקים עם ילדים קטנים? כאילו מה? מה אתם מנסים לעשות? שגע ילדים בני 16? למה צעקת עליי? אפשר לדבר עם אשכרה, למה אני לא יכולה לדבר איתה? חכי שנייה. חיים, אלפרין. עורך דין. אתה עובד? כן, זה שנים, עבודה זה של עבודה. סיוע משפטי במדינת ישראל. זה הסיוע המשפטי שאתה צריך לקבל. שר המשפטי. מעניינים שאולי יש לי עורך דין. שלום אשכרה. שלחנו לך מכתב, 15. כן, למה אני לא יכולה לדבר איתך? למה את צריכה לעשות לי טלפון שבור? למה את לא טורחת לנו את המכתב מ-15 במאי? אין לדבר. את רוצה מסמכים משפטיים מילדה בת 16? תגידי לי, את שפויה? מי אמור לתת לה את המסמכים המשפטיים? את צריכה לעזור לה. איזה מסמכים בכלל? היא לא יודעת לקרוא בכלל פרוטוקול של בית משפט, תגידי, את בסדר בראש? עכשיו מה? עד מזונות אני צריכה, אני רוצה לראות את האחים שלי כמו שצריך, ואני רוצה שהסבא וסבתא שלי יפסיקו להסית אותם נגדי, אוקיי? שיפסיקו לשגע להם את המוח, למה אני הייתי שם וראיתי בדיוק מה הם מדברים, כי היא באה בדיוק כשאני הייתי שם, ושהילדים, כל הילדים באו מהפנימייה, אוקיי? וזה היה זוועה מה שהלך שם. אז בבקשה, אני רוצה עכשיו את העזרה שלי. שלי לא יכול לשלם לי אוכל בשביל שאני אוכל לחיות, את מבינה? למה זה לא מגיע לי? אני צריך... הלו? כן, אשכרה, אנחנו מחכים לתשובה שלה. תשובה? לקחת את התיק, תקשיבי, מי
אוקיי, דברי. אני יודעת שאני ולא אבי, בגלל זה אני לא יכולה להביא לך מסמכים, את מבינה? אם אבא שלך רוצה לנהל תיק, שהוא יפתח תיק בעצמו. אני רוצה לנהל את התיק, ואת אומרת לי שאבא שלי מנהל את התיק? את שומעת את אבא שלך, בסדר, כי גם לא זה מפריע, כי אני הבת שלו, את מבינה? יש כאלה אנשים חיים. זה שאני לא יודעת מה הולך אצלכם, אבל... רגע. איזה מכתבים? אני אומרת לך. מי אתה מכתבי? לא קיבלתי איזה... מי ישלח? קחי את המכתב ההוא, הילדה לא מבינה מסמכים משפטיים, את תשלחו לפה עורך דין שיטפל בילדה כמו שצריך ויבדוק את כל המסמכים שהוא צריך, שיוציאו אותם מבתי המשפט, דבר ראשון. דבר שני, ילדה לא מקבלת את הזכויות שלה כבר שנתיים, זאת אומרת, היא לא מקבלת את המזונות שהמדינה חייבת לשלם לה, על פי חוק משפחות חד-הוריות. את מבינה זאת? בגלל שאני לא יודעת לדבר, אתה מבין? אני לא יכולה לדבר איתה. את מבינה זאת היטב גברת אשכר? זה חלק מתפקידך היה לדאוג עד עכשיו לטפל בנושא הזה ולא עשית כלום. עכשיו, יש פה בעיה של מזונות שהמדינה לא מוציאה לפועל את החוק. יופי, זה לא יופי, זה אוי ואבוי. זה אוי ואבוי. אני רוצה לענות לך על זה, ואתה לא רוצה לענות לך על זה. תקשיב. הורה רוצה לתבוע מזונות עבור איתו, אז הוא זה שפותח את התיק ולא שולח את הבת לפתוח תיק. אז תתכבד ותפתח תיק מזונות. רגע. עזוב אותי, אני רוצה לדבר איתה עכשיו. סליחה, תגידי לי משהו. את חושבת שאבא שלי, בגלל שאני לא יכולה לדבר, אז תפני לי כל פעם, תקשיבי, יש לי זכות לקבל מזונות. סליחה, יש לי זכות לקבל מזונות, את מבינה? יש לי זכות. היא רוצה... אוקיי שאין לי מזונות, איך אני אחיה בדיוק, תגידי לי. תגביר את הרמקול. הלו? הנה, אין תשובה. לא, יש תשובה. אין תשובה. מה חשבת? תקבל להם תשובה? נו, היא בודקת את התשובה, חכי, נתקשר אליהם עוד הפעם. נו. אשכר. כן, אני רק שומעת צעקות, אני בכלל לא מנסים לשמוע את התשובה, זה בעיה. כן, שאבא שלי לא יכול לדבר איתך בגלל שאני מגישה את שמעתי את זה כבר. לא, אז אני ממש שמעתי. טוב, אשכר, אנחנו רוצים פתרון לבעיה, לא שתסבכי לנו את בואי נשמע אותך, נו. בואי נשמע, ותקשיבי טוב, למה כנראה שר המשפטים גם ישמע את זה. אז תנסחי את עצמך טוב, בסדר? בלי לסבך את עצמך. נתקע. משפטי? איזה יופי שיש לך סיוע משפטי? עכשיו, מה הולך להיות פה? אני לא מבינה. תני לה את המספר פה. נתקו לי את הטלפון בפרצוף? נתקו לי את הטלפון בפרצוף? מה אני צריכה? נתקו לי את הטלפון. אני צריכה נתקע לי את הטלפון. אני צריכה. היה עומס בקו? היה עומס בקו? אוקיי, אז בואי נראה. מה זה תעודת זהות? זה מספר תיק. מספר תיק 2309 12. טוב, צופים אהובים, אתם תשפטו לפי דעתכם אם היה עומס בקו או שהיה עומס בתוך מוחה של עורכת הדין אשכר. שמע, כבר אין לי כוח לדבר איתן, זה כמו לדבר עם ילד שלא מבין שום דבר. Welcome to Israel. אנחנו נשקול גם לתרגם את זה לכמה שפות. יש להם הפרעת קשב. בכדי שיבינו פה מה היחס של המדינה לילדים במדינה הזאת. ומדוע ילדים פונים לשגרירות ובקשות מקלט מדיני אולי. מה, היה עומס בקו שככה מתנתק? יכול להיות. יכול להיות? אוקיי, סבבה, העיקר שהשגנו אותך שוב. אז מה קורה עם התיק שלי? מי זה? תנמיכי אותה קצת, תנמיכי. כן. מי זאת, עורך דין אשכר? אפשר את העורך דין לדבר איתה? למה אי אפשר? את יכולה להרים את הטלפון, אני לא אמשיך לדבר איתך ככה, כי אני לא שמעת כלום.
אני... מפה. כן, את שומעת? הלו? כן, את שומעת? לא, אני שומעת את עצמי פעמיים. אז זה, אז את לא בסדר, שומעת אותי? בסדר, בסדר, נו. זה בסדר. הנה, זה בסדר, העיקר שאת שומעת. כן. הלו? כן. טוב, אני אדבר איתך ככה מהר, כי אני לא יכולה לדבר ככה. היא אמרה לי שאת צריכה להחזיר לך מכתב תשובה על מה שהיא שלחה לך, והיא שולחת לך אותו היום שוב לבית. טוב. ולגבי בקיצור, היא ברחה. תיק מזונות? בקיצור, הלו, היא לא יכולה בקיצור, לדבר היא איתי. ברחה, בואי תקשיבי טוב. היא כרגע ברחה, לשכת סיוע בנצרת, ששם פתחתי תיק מזונות לפני 2 ביום העצמאות, ברח. המדינה מתנערת מהחובות שלה לגביי. עכשיו, איך יש לך, מה תגובתך לעניין הזה? מה קשור נצרת עכשיו? כי שם פתחתי תיק מזונות, כמו שהיא מייעצת לי לפני 2. עכשיו הילדה רוצה את המזונות אליה, וזו זכותה, כי אני נותן לה את המזונות, וזו זכותי. עכשיו, אתם כבר לא פועלים בעניין כבר שנה. זאת אומרת כבר 2 שהמשפחה הזאת לא מקבלת דמי מחיה בסיסיים. מה תגובתך שאנחנו נעביר את זה בבקשה לתקשורת? צריכה תגובה של מישהו. מה תגובתך בעניין? מה? מה תגובתך לפני שזה עובר לתקשורת, לשר המשפטים?